טוב, אז בשבוע שעבר דיברנו על הרגלים ומה זה הרגל, ושכל אחד מאיתנו יש איזו בנק של הרגלים שאנחנו מודעים או לא מודעים להרגלים האלה, אבל לכל אחד מאיתנו יש איזשהו בנק. היום אני עדיין רוצה לדבר על הרגלים כי באמת אפשר לדבר עליהם בלי סוף, ופלדנקרייז המון מתעסק בעניין הזה, ובטח הרבה אנשים שומעים על לשנות הרגלים, הרגלי תנועה, הרגלים. לשנות יותר נכון, כן? אז קודם כל, לגבי זה, לא צריך לשנות את כל ההרגלים שלנו. אז מה הכוונה שאנחנו לא צריכים לשנות את כל ההרגלים שלנו? לא בהכרח כל ההרגלים שלנו הם הרגלים רעים, או הרגלי תנועה רעים, או הרגלים הרגלים שלא משרתים אותנו, כן? יש גם הרגלים שאנחנו ממש יכולים להמשיך חיים שלמים איתם, לעשות את אותו הדבר שוב ושוב ושוב, וזה יסתדר לנו מצוין. הבעיה היא, כמו שאמרתי, זה שבשבוע שעבר, שרוב האנשים לא מודעים להרגלים שלהם, כן? ואז אנחנו בעצם גם לא יודעים מה לשנות, אם אנחנו צריכים לשנות, כן? אם אנחנו לא יודעים מה ההרגל. סתם אתן לכם דוגמה לעניין הזה של מה לשנות אם אנחנו בכלל לא יודעים מה. הרבה אנשים באים אליי ואומרים לי, כן, האיש טיפול הזה והזה אמר לי שאני הולך לקום ואני צריך להתיישר. אוקיי, ואז קודם כל אני באמת לא אוהבת את האמירות האלה שאנשים זורקים למטופלים או תלמידים, וככה משאירים אותם עם איזושהי מחשבה שהם עקומים וזהו. ואני אומרת, אוקיי, אז נגיד הוא אמר לך את זה, אבל אתה בכלל מודע לאיך אתה הולך בשביל לשנות את זה? ורוב האנשים יגידו לכם שלא, שהם לא מודעים למה הם צריכים לשנות בכלל, רק אמרו להם שהם צריכים לשנות משהו. דרך שיטת פלדנקרייז המופלאה, שבמקרה אני מלמדת אותה כבר 12 שנה, כן? אנחנו בעצם קודם כל חושפים את ההרגלים שלנו. אנחנו חושפים את הרגלי התנועה שלנו, אנחנו מעוררים את המודעות למה אנחנו עושים, איך אנחנו עושים, ורק לאחר מכן, אנחנו בעצם, אחרי שאנחנו בכלל מודעים למה אנחנו עושים, רק לאחר מכן אנחנו בעצם מתחילים לשנות את ההרגלים. אנחנו לא נוכל לשנות הרגל בלי קודם כל להיות מודע להרגל הזה, כן? וזה בעצם מה שאנחנו עושים בפלדנקרייז. רגע לפני שאנחנו בכלל משנים בן אדם, הוא לא צריך להשתנות. יש מצב שהוא לא צריך להשתנות דרך אגב. הוא צריך להיות רק מודע למה שהוא עושה, וזה כבר יביא את השינוי. וזה הקסם בדבר.